אחת השאלות המרתקות היום ביותר בפיזיקה היא איך ארגון עצמי מופיע במערכות פיזיקליות. תסתכלו למשל על הצמח הזה. יש בו כל מיני פרחים עם צורות שונות וכל מיני צבעים שונים. הארגון העצמי כאן הוא מאוד מרשים. איך מגיעים לזה מתוך המשוואות הפיזיקליות שלנו? כדי להבין שאלות כמו זאת, אנחנו צריכים להבין קודם כל את אחד המנגנונים הכי בסיסיים בארגון עצמי, וזה המנגנון של סינכרון. כשאנחנו אומרים סינכרוניזציה, אנחנו מתכוונים בעצם שיש לנו לפחות שתי מערכות שמתנהגות באופן דומה או ממש באופן זהה. אז מאיפה בא הסינכרון הזה? אנחנו יכולים לראות סינכרון בכל מקום בטבע. למשל, בסרטון הזה אתם רואים מודל לירי של נוירונים במוח, ושימו לב שהפעילויות של הנוירונים כאן מיוצגות על ידי צבעים. בהתחלה יש צבעים שונים, אבל לאט לאט כל הפעילויות של הנוירונים מסתנכרנות, ואנחנו מגיעים רק לצבע פעיל אחד. אז הסינכרון נמצא בכל מקום, אבל כשאנחנו מסתכלים בטבע, אנחנו רואים גם שיש המון מערכות שלא נראות מסודרות במיוחד, מערכות שנראות אפילו כאוטיות. איך הן מגיעות לסינכרון? האם הן יכולות בכלל להגיע לסינכרון? כשבפיזיקה מדברים על כאוס, הכוונה היא למערכות שמציגות את אפקט הפרפר. אפקט הפרפר הוא האפקט שבו שינויים קטנים בתנאי ההתחלה של המערכת ישפיעו ויעשו שינויים מאוד מאוד גדולים בהמשך. ככה שאנחנו לא יכולים לחזות את העתיד של המערכת הזאת, לאן היא תלך בצעד הבא. הנה דוגמה למערכת כאוטית. כאן יש לנו מטוטלת כאוטית. בבסיס שלה יש שלושה מגנטים, והם דוחים את המגנט שנמצא במטוטלת. ולכן, כשאני אזיז את המטוטלת הזאת, אנחנו לא נוכל לחזות את הצעד הבא, לאן המטוטלת תלך בצעד הבא. היא גם אף פעם לא חוזרת על מצבים שבהם היא הייתה, על מצבים של המיקום הספציפי עם המהירות הספציפית שהיא הייתה בהם. אז זאת דוגמה למערכת כאוטית. עכשיו, בגלל אפקט הפרפר, אפשר לחשוב שמערכות כאוטיות אף פעם לא יצליחו להסתנכרן, הן פשוט כאוטיות בדי. אבל כבר בשנות ה-80 פיזיקאים גילו שכן אפשר לסנכרן אפילו מערכות כאוטיות. עד היום אנחנו לא בדיוק מבינים את המנגנון הזה מאחורי הסינכרון הכאוטי. וכאן אנחנו נכנסים לתמונה. הקבוצה שלי ואני מאוניברסיטת בר אילן פרסמנו מחקר לאחרונה במגזין הפיזיקה Physical Review-E, ושם אנחנו חשפנו את המנגנון שגורם לסינכרון הכאוטי הזה. כדי לחשוף אותו, אנחנו הסתכלנו אחרת על מנגנון הסינכרון. בדרך כלל, כדי לחקור סינכרון, מסתכלים על הפעילות של המערכות השונות ואיך הפעילות הזאת נהיית אותו הדבר בשתי המערכות. אנחנו במקום זה הסתכלנו על משהו גלובל יותר, איזושהי תכונה שיש רק למערכות כאוטיות. כי במערכות כאוטיות, אמנם נראה שאין שום סדר ואי אפשר לחזות מה יקרה. אבל בעצם, אם מסתכלים באופן יותר גלובלי על המערכת, אם מחכים מספיק זמן ומתחילים לסרטט בגרף את כל המצבים השונים בהם המערכת שלנו מבקרת, פתאום אפשר למצוא שם סדר יותר עדין. אפשר לראות הפעילות נמשכת לאיזשהו מבנה. למבנה הזה אנחנו קוראים מושך מוזר. הוא באמת מוזר, כי מצד אחד בתוכו אנחנו לא יכולים לדעת מה יהיה הצעד הבא, לאן אנחנו נקפוץ בתוך המושך. אבל עדיין, כל מערכת כאוטית תימשך לאיזשהו מושך מוזר משלה, כל פעם מחדש, ולכן אפילו בכאוס מסתתר סדר. אז אנחנו ניצלנו את הסדר הגלובלי הזה, ובמקום לבדוק סינכרון בפעילות של המערכות, בדקנו את הסינכרון במבנים האלה, במושכים המוזרים. אנחנו לא הסתכלנו על מטוטלת כאוטית, כמו שראיתי לכם, אנחנו הסתכלנו על מערכת שנקראת מערכת רוסלר. הנה ככה נראה המושך המוזר שלה, מושך מוזר תלת מימדי. אנחנו בדקנו איך מושכים מוזרים שונים במערכות רוסלר מסתנכרנים אחד לשני, זאת אומרת הופכים אחד לשני. למשל, בסרטון הזה אתם יכולים לראות שני מערכות רוסלר, בצד שמאל ובצד ימין. וככל שאנחנו מגברים את האינטראקציה ביניהם, שימו לב שהמערכת בצד שמאל הופכת ולהיות כמו המערכת בצד ימין. אנחנו חיברנו פה רק את מערכת שמאל, רק היא מרגישה באינטראקציה עם מערכת ימין. מערכת ימין לא מרגישה את שמאל, ולכן רק שמאל היא זאת שלאט לאט הופכת, המבנים שבה משתנים, עד שבסופו של דבר המבנה של כל המושך הופך להיות כמו המבנה
שיש לנו בצד ימין. קראנו לזה סינכרון טופולוגי, כי זה סינכרון של הטופולוגיה, של המבנים שיש לנו, של המושך עצמו. בעזרת הסינכרון הטופולוגי הצלחנו לחשוף תוצאות חדשות במערכות רוסלר האלה. זה מערכות שפיזיקאים חוקרים כבר במשך 40 שנה, ובכל זאת הצלחנו לחשוף בהם משהו חדש בזכות אותו סינכרון טופולוגי. אנחנו למשל ראינו שסינכרון הוא איזשהו תהליך רציף. יש מין ויכוח כזה בקהילה של חקר הכאוס, מה זה הסינכרון בכאוס? האם הוא מורכב בעצם מן כל מיני קפיצות כאלה שיש במערכת עד שאנחנו מגיעים לסינכרון מלא? ואנחנו אומרים לא, זה בעצם איזשהו תהליך רציף שמתחיל ממבנים קטנים, סינכרונים לוקליים כאלה, מבנים קטנים שהסתנכרנו למושך השני. וככל שאנחנו מגדילים את האינטראקציה בין המערכות, ככה יש לנו יותר ויותר סינכרונים לוקליים כאלה, עד שבסופו של דבר, אם יש אינטראקציה מספיק חזקה ביניהם, אז שני המערכות יהיו בסינכרון טופולוגי מלא. אבל אז גם מאוד הופתענו לגלות שהסינכרונים הלוקליים האלה מתחילים דווקא מהאזורים הדלילים של המושך. זאת אומרת, כששני מושכים מתחילים להסתנכרן, זה לא מתחיל מהאזורים שבהם יש את רוב הפעילות של המערכת, אלא דווקא מהאזורים שהמערכת בקושי מגיעה אליהם. מאוד מוזר. הנה, אתם יכולים לראות בתמונה הזאת, כאן אנחנו בודקים את צפיפות הנקודות על המושך. איפה שיש יותר נקודות, זה צבע צהוב, ושם רוב הפעילות של המושך, של המערכת הזאת, ואנחנו סימנו את זה גם בצורה של עיגולים קטנים. והאזורים הכחולים, שם אין כמעט נקודות, הצפיפות מאוד נמוכה, ואת זה אנחנו סימנו בעזרת משולשים. ועכשיו שימו לב, כשאנחנו מתחילים את הסינכרון, איפה נמצאים רוב הסינכרונים הלוקליים? בצהוב אתם רואים איפה נמצאים רוב הסינכרונים הלוקליים האלה, והם לא נמצאים איפה שהצפיפות גבוהה, איפה שנמצאים העיגולים, אלא דווקא באזורים אחרים, באזורים של המשולשים, באזורים בלי, עם הצפיפות המאוד נמוכה, באזורים הדלילים. אם ככה, בעזרת כל הגילויים האלה, הצלחנו להעלות במקצת את יכולת החיזוי שלנו, אפילו בכאוס, על ידי זה שאנחנו יכולים להסתכל על מערכת אחת וממנה להבין על המערכת השנייה. אפילו לפני שהמערכות האלה נמצאות באיזשהו סינכרון מושלם. אנחנו אפילו יודעים להגיד שיכולת החיזוי הזאת תהיה טובה, היא תתחיל דווקא באזורים הפחות צפופים של המושכים. אבל יותר מעניין מזה אפילו, זה שאנחנו יכולים עכשיו לחפש בעוד מערכות בטבע את הסינכרון הטופולוגי הזה. אותי למשל מאוד מעניין המוח האנושי, ולנסות למצוא שמה סינכרונים טופולוגיים וככה לנסות להסביר את פעילות המוח.